שם בהמשך להיות פיריית המודית בן נוח. לא, זה התשור, זה אני לא שולח. זה גם שולח. זה גם לא שולח. רק תעמיד חשכי לא שולח. זה שולחן אורך. בנוח השנה. החינוך, יש פה עין יעקב גם על בבא בתרא וגם על מלאכות. מדלת והי, זה חמישה חלקים. ספר המידות של רבי נחמן, זה למה? ספר המידות אם זה קשה למצוא, אז חבל על זה. ספר המידות. זה במחשב שלך, זה נמצא. זה רק משפט אחד, זה תמצא את זה במחשב. תכף. זה רבון, זה עוד לא הגענו לזה. נתחיל לסיכום איך שהוא כותב כאן לגבי מה שלמד בפעם קודמת בחינוך, במנחת חינוך, לגבי שיתוף. האם מותר לגוי לעבוד בשיתוף, להישבע, או רק להישבע בשיתוף? בכלל מה זה שיתוף? זה גם לא ברור 100% מה זה נקרא שיתוף. אמרנו פה שיש יבן שמקשה... עכשיו, יש, הוא כותב, זה הסיכום שלו. יש מילה ראשונים שכתבו שבן נוח אינו מוסר על השיתוף. מי זה הראשונים האלה? זה רבי נותן. שבן נוח לא מוסר על השיתוף. היינו שיתוף שם שמיים עם עביד הזורו. זה הלשון שלו כאן. כאילו שהוא משתף שם שמיים ביחד עם עבודה זרה. אז זה עוד לא מוסר, יש מי שכותב ככה, שאלה לגבי מה, לגבי עבודה או לגבי שבועה בלבד. אבל כאן הוא כותב, מביא כאן שזה תוספות בסנהדרין ובחורות, והרמ"א כותב את זה, כאילו פוסק את זה בשולחן ערוך, סוף סימן קנ"ו, אז זהו, זה התוספות. הראשון כאן זה הרבי נותן, ומי שכאילו מתייחס, פוסק ככה, זה הרמ"א. ואחריו באמת הוא גם הביא כאן על גן השח. גן השח פוסק ככה ביורדיהו. ומהשח זה משמע ברור שהכוונה לעבוד עבודה זרה, לא רק להישבע.
שזה אסור. לא, שזה מותר. עכשיו הוא אומר ככה, רוב האחרון ניקח, הוא מסכם, שרוב האחרונים סוברים שבעבודת עבודה זרה אף בנוח מוזר על השיתוף כישראל, שאין הבדל בין גוי לבין העבד היהודי, ששניהם אסור לעבוד עבודה זרה בשיתוף. בדיוק כמו ישראל. אז מה רבי נותן מתכוון שמותר לו? הוא מתכוון רק לעניין שבועה. ומי זה רוב הראשונים האלה? אז כאן בהערה הוא כותב שזה השאר אפרים, וזה שוט נודה ביהודו, שאולי נקרא את זה בפנים, בהמשך שזה לא הנודה ביהודו, זה הבן שלו כותב את התשובה הזאת. ועוד, הוא כותב היום פתחי תשובה וכו'. אחר כך הוא ממשיך כאן בפנים, ובשבועה לבד אין בנוח מוזר מלהישבע בעבודה זרה בשיתוף עם שם שמיים. מה שרבנו תם מתכוון שבנוח מותר לו זה רק להישבע בשם שמיים, וגם כן אומר איזה שם של עביד אזור, שתת משהו אחר עם זה. אז זה לא נורא בשביל בנוח, הוא יכול לעשות את זה. מי כותב ככה בפירוש? זה נודע ביהודה שם. ומהם, עכשיו הוא אומר שיש אחרונים שסוברים שאף בשבועה נשאר על השיתוף. וממילא כל שכן בקו החומר על בלי שיתוף שהוא עוזר. עכשיו קראתי את זה בשביל המשפט הזה, בגלל שזה נגד מה שהיה פשוט במנחס חינוך. מה שנמד הפעם קודמת מנחס חינוך היה כאילו פשיטו, הוא לא הביא שאף אחד חודק על זה, שאין לה בן נוח בעצמו שום עזרה לא להישבע, אפילו בשם העבודה עזרה בלי שיתוף. ככה נמד הפעם קודמת לפני שבוע. אם מותר לו להישבע, בגלל שלהישבע זה לא לעבוד, זה לא, מה שאסור זה לעבוד, אבל להישבע זה לא לעבוד. אז הוא כתב כאילו דבר שבפשיטות, איך הוא יודע את זה, המנחס חינוך, בגלל שזה דבר שישראל לא נהרג עליו. וכתוב כלל גדול בחזר שכל דבר שישראל לא נהרג עליו, גוי מותר לו לגמרי. אז היות שאם יהודי נשבע בשם עבודה זרה, הוא לא נהרג, לכן גוי מותר לו. כל שכן שיתוף, זה לא משנה כן שיתוף, לא שיתוף. רק שלי יש נפקא מינה, שלי אסור לגרום לו להישבע בשם עבודה זרה, רק עבודה זרה, אבל אפילו רבנו תם זה כל החידוש של רבנו תם, שמותר לי לגרום לו להישבע בשם השם ועבודה זרה ביחד, בשיתוף. שעל זה הוא לא מוזר, או שעל זה אני לא מוזר לגרום לו. עכשיו, זה מה שאושר כאן את השאלה, וזו הייתה השאלה של האיגרס משה שלמדנו. שהוא אמר שמה שמתרסכים ומתארת את זה, זה לא כלום. אז בפעם הקודמת ניסינו לתת את זה הסבר לתירות שלו, לא נחזור על זה כרגע. בכל אופן כאן החידוש הוא שיש אחרונים שסוברים שגוי אסור לו להישבע בשם עבודה זרה, אף על פי שישראל לא נהרג על זה. וכל שכן אסור לו להישבע על עבודה זרה גם בשיתוף. ומהם שסוברים שאף בשבועה הוזהר על השיתוף. מי זה האחרונים האלה? שזה החידוש שלנו כרגע. זה שוט של אפרים. וזה גם, הוא כותב את זה בפירוש, אשר אפרים. ובשוט ישב הכהן, הוא סובר שבכלל לא הוזהרו בני נוח השבועה בשם אביר אזורו. עכשיו הכהן הוא סובר כמו המנחס חינוך. ממש המנחס זה, זה לפניו. המנחס חינוך שהוא סובר כמו השוט הזה וישב הכהן. שבכלל הוא לא מוזר על ישבע בשם עבודה זו. אבל השאל אפרים כותב לו שהוא כן מוזר לא להישבע, שגוי מוזר לא להישבע. הוא אומר לי, אם אני גורם לא להישבע, מה נפקא מינה?
הנפקא מינה זה לגבי לפני עיוור. שאם הוא לא מוזהר, אז רק יש לי אווירה שלי, שכתוב השם אלוקים אחרים לא תזכירו, לא ישמע על פיך. זו אווירה שלי, אבל לא אווירה שלה. אז אני עשיתי אווירה, אבל לא עברתי על שתי אווירות. אם לא אסור, אז אני גם עובר על לפני עיוור, לא תיתן לרשות. אז זה ענף כמינה. אז לפי שער האפרים, הוא מוזהר, אז יש לי עוד אווירה של לפני עיוור. אבל לפי שערותינו לא מוזהר, שזה מה שלמדנו מלכס חינוך. אחר כך הוא מביא עיין שוט מאיר צדקה, שהוא בכלל מפרש, הוא כותב מפרש פירוש אחר בתוספות שם, שאני לא יודע מה הכוונה. הוא כותב שהוא מפרש משהו אחר. אני ציטטתי אותו איפשהו. בסדר. בסדר, אם נסכם, פה בעקר יסכמו את הסוגיה, צריך לכתוב. ומהם יש אחרי, עכשיו הוא ממשיך כאן בפנים ואומר שהוא, ומהם שסוגים שאף, כן, זה קראתי, שאף בישוע הוא זר על השיתוף, יש סוגים שאף, עכשיו זה הפוך, זה לכאורה מה שכתוב בחסידות, הסוף, שאף על פי שמה שרוב האחרונים סוברים שאסור לו לעבוד בשיתוף, אבל הוא אומר, יש סוברים שאף בעבודת עבודה זרה לא הוזר בנוח על השיתוף. מי זה הישמים האלה? לכאורה החסידות מתבססת, כי רפשת של החסידות, מתבססת על הישומים האלה בסוף, שמותר לו אפילו לעבוד בשיתוף, לא רק להישבע בשיתוף. אז הוא אומר, אז כן, כאן עכשיו הוא מביא, זה השח, את היין שח ירדי עצמי קופנות, בשם דרכי משה, והיין פסחי תשובו, בשם משנת חכמים, והיין שאלת יייבץ. עכשיו הוא מביא מה שאתה אמרת. מביא כאן את רבי יעקב עמדן. שבכלל רבי יעקב עמדן בנצרות יש לו הרבה הרבה חידושים מופלאים. הוא כתב חיבוש שרבים על אותו האיש. זה היחיד מבין גדולי ישראל שממש מתייחס. שמי שרוצה לראות דברים לגמרי מופלאים שיקרא את החיבוש שלו, זה ודאי נמצא כאן באיזה בהיברו בוקס. אני לא זוכר את השם שלו, שהחיבור, יש לו חיבור מיוחד, היחיד שממש מתייחס, יעקב עמדן. הוא כותב דברים מופלגים, כאילו שכל מה שנצרות עשה זה יפצו, זה לא מה שהוא אמר. הוא קרא את הספר שלהם. הרבה גדולי ישראל קראו את זה בשביל לדעת מה לענות. אז הוא ממש קרא את זה בעיון. הוא מפריך כל מיני דברים, זה ממש ספר מופלא, ספר. אני יודע איזה קוראים לזה? אני זוכר כרגע, אבל זה, כאילו, מי שהנושא הזה מעניין אותו, זה הספר אולי מהכי חשובים, הספר של רבי יעקב עמדן. היום שאלת יעבץ חלק א' סימן מ' א', ששיתוף, עכשיו הוא מסביר מה, אמרנו שאפילו הגדר, מה הכוונה של המילה שיתוף, זה לא פשוט. אז עד כאן שיתוף היה השם ועבד הזורו. כך היה כתוב כאן כל הזמן. השם פלוס עבד הזורו. איך זה בחסידות כתוב שיתוף? שיתוף בחסידות זה כתוב זה השם ואיזה כוכב. אם אומרים שהשם עזב את הארץ והוא השאיר את הכל בידי הכוכב והכוכבים, זה עבד הזור. ככה הרבי מסביר את זה. ככה בתניא גם כתוב שעבד הזור הזה נקרא השם, לא שאין השם. יש השם רק שהשם לא קודל או קיו, הוא עזב את הארץ. זאת אומרת, הסיבה הראשונה שהוא ברא את הכוכבים, את מה שהוא ברא, ואחר כך הוא כבר לא מעניין אותו.
אין לו עניין בתחתונים, שכנגד זה כתוב המשפידי זה אור פשמיים וארץ, שאף על פי שיושב באדם, הוא משפיד אותנו בגלל שהכל כולה כמי קולו חשיב. בכל אופן, הם שסוברים, קודם כל סוברים שבריאת העולם זה השטר של סדר, זה השטר של דילה ועלול. זו הטעות הראשונה שלהם. היות שזה עילה ועלול, אז השם קוראים לה שם העילה הראשונה. ויש העלול הראשון שיצא ממנו. ואחרי שיצא העלול הזה, אז הוא כבר לא מעניין אותו, כאילו אין לו שעסק הלאה. אז זה בידי ההנהגה, בפועל זה בידי העלולים. אז אבל ממה לכל מין, יש מושג בממה לכל מין? מה? ממה לכל מין, זה שמשפח שעושה איזה... כן, אבל הקורא שפור לכל... לא סובב. זה... יש מושג בממה לכל מין? מה הכוונה מושג? שמותר? שיש עולמות עליון, אבל זה מושג טוב, הם... כן, כן, הם מאמינים. כן, כן, הם מאמינים בסדר ההשתלשלות, והשם הוא הסיבה הראשונה. אחרי שהוא עשה מה שהוא עשה פעם ראשונה, אז הוא כבר... עזב. אז ככה מגדירים בחסידות מה זה אביד הזור, שאלו קודל לו קיו, אבל הוא לא כאן בכלל, הוא לא מתעסק פה יותר. עכשיו, אם זה אביד הזור, אז מה זה שיתוף? שיתוף הכוונה שלו, שהוא עדיין מתעסק, אבל יש לו עוד חבר'ה שמתעסקים איתו ביחד. איכשהו עושים חלוקת תפקידים. השם עושה זה, מישהו אחר עושה משהו. זה שיתור. עכשיו, מה הבעיה בשיתור? איך הרבי כותב במים מרבים? עכשיו, הבעיה שזה, שלא מבינים שזה כגרזן ביד הקוצב, שכל הסיבות והטבע זה הכל כגרזן ביד הקוצב, שאין להם שום בחירה חופשית. אז רק השם פועל. אבל יש סוג של שיתור שגם לנו מותר. איזה שיתור מותר ליהודי, שזה מצווה בעשרת הדיברות. כבד את אביך ואת אמך. שלושה שותפים באדם. למה יש מצווה לכבד את ההורים? בגלל שיש להם בחירה חופשית. אנחנו נסביר. אבל הכוכבים אין להם בחירה. אז איך הוא מסביר מה זה שיתוף? שיתוף זה שמשתפים דבר שבאמת אין לו בחירה חופשית. שהוא רק גזדן ביד הכותב, אבל עכשיו שאלה, מה אם הגויים משפים אותו האיש? זה לא בדיוק כמו כוכב, זה משהו אחר. אז שוב, כל הסיפור הזה זה ניט פושט, זה בכלל לא פשוט. שם זה פשוט שקר, כן. אבל יש מצווה בתורה של כיבוד הורים, שאם באמת יש למישהו בחירה חופשית, אז יש מצווה לכבד אותו. מי שלא מכבד אותו זה ראשית פגם המידות, כמו שכתוב בספר חובת הלבבות, שהמידה הראשונה שאדם צריך לתקן זה לא להיות כפוי טובה. שזה מידת האחות, כמו שבבוקר קמים ואומרים מודה אני לבניך, הגר הראשונה שצריך לתקן בנפש החורות, שזה להודות למי שעשה לך טובה. אבל אם זה כוכב, אסור, בגלל שהכוכב לא עשה לך שום דבר. הוא גר כמה זה, שאתה מפונטן, אם אתה מודה לכוכב. למשל, הכוכב זה כמו שתודה לגרזן. זו הפעם. אז הסיפור הזה, מה זה בכלל שיתוף? זה לא פשוט, מה זה שיתוף? יש אדם, אנחנו אומרים שיש בחירה חופשית מסוימת לגוי. בפשט, צריך להודות לגוי שיש לגוי יהודים. אם יש לו בחירה חופשית? יכול להיות, כן, הוא עשה משהו טוב. צריך להודות, אבל לא להתקבל את זה. כן, בצד הבחירה החופשית שלו. וגם יש בזה, כל היחס של גויים, אז זה גם כזה סיפור מאוד גדול, שזה נוגע לנו. יש דברים שעושים גויים מפני דרכי שלום. כאילו לא, למנוע איבה, דיברנו על זה, מושג איבה. בשביל למנוע איבה עושים כל מיני דברים. אבל
כל המושג דרכי שלום, יש גם כן חקירות בהלכה, האם זה רק בשביל למנוע איבה, או שיש משהו חיובי בפני עצמו של... דרכי שלום זה גם יכול להיות קידוש השם. זה עוד עניין, לקדש את השם ולא לחלל את השם. גם מצווה רמה ונשכבה. בשביל מה יש גויים בעולם? בשביל מה יש גויים? אז יש סיבה אחת שיש גויים, כדי שיהיה הר הכיסא לטוב. אם לא היו גויים, לא היה עם נבחר. אז לא הייתה שום מעלה ביהודים. זה לפי הבעל שם טוב, כן. שצריך תמיד חושך להבליק את האור. אם יש רק אור, אז האור לא שווה שום דבר. זה נקרא, אין בזה תענוג, אין בזה שעשוע. זו סיבה ראשונה שיש גויים בעולם. שזה להבליט את היהודי, זה כמו הסיפור המפורסם של רבי רשב, לשאול את למשול את המשרת לעמו של... מה? כן. כן, כן. יש עוד... מה אמרנו? יש רמב״ם שמביא את הרגע שלום, הוא קורא את הפסוק דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. זה הרבה אחרונים מדייקים שיש עניין חיובי. יש עניין חיובי, לא רק למנוע איבה. שאיבה זה איבה, אבל שאומרים דרכי שלום יש גם עניין זה. הזכרנו אותו, מי שהכי בדור האחרון שהיה קיצוני בזה, זה הרב של תל אביב, איך קוראים? חיים דוד הלוי. היו כמה היצירות של עתית אליעזר ושל הרב הרצוג, זה הכל אותו כיוון. של הרב עוזיאל. אני הבנתי ביבד שמה שמתכוון לשאול... לא, לא קראנו אותו. עכשיו הוא אומר ככה, והאם בשאלת יבד, ששיתוף, מה זה נקרא שיתוף, הוא כשמודד שהקודש ברוך הוא סיבת הכל, כנראה שמתתת אותו. ששיתוף זה נקרא שהוא מודה שהשם הוא סיבת הכל. בסדר, גם לפי החסידות, גם עבודה זולה, זה מודה שהשם הוא סיבת הכל. רק שאחר כך הוא עזב את הארץ. אז כאן הוא כותב ככה, ששיתוף זה שהוא מודה שהקודש ברוך הוא סיבת הכל, אלא שמכניס אמצעים בהנהגת העולם השפל, וחולק להם כבוד. עכשיו, לפי המשפט הזה, זה גם יכול להיות עבודה זרה. עכשיו, כמה הוא מכניס את האמצעים? אם הוא מכניס את האמצעים במקום השם וחולק להם כבוד, זה עבודה זרה. זה לא שיתוף, לפי החסידות. אם הוא מכניס את האמצעים ביחד עם הקודש ברוך הוא, שעדיין הקודש ברוך הוא קם ויש גם אמצעים, אז זה שיתוף, לפי החסידות. אולם, המרבים ברשויות, אלה שאומרים שיש כמה רשויות, שיש כוח של טוב וכוח של רע, כמו הפרסים, שהוא מרבה ברשויות, אף שאומרים בפיהם שהם אחדות, אני לא מבין מה הכוונה כאן, הם אינם בגדר משתפים, אלא מינים הגרועים ממשתפים. כאן הוא רוצה לשלול משהו, שאם הוא רוצה לשלול את אמונת הפרסים, שזה רשויות, אז אני מבין אותו, אומר שזה יותר גדול, זה לא שיתוף, זה יותר גדול משיתוף. אבל המשפט הזה שאומרים, שאף שאומרים בפיהם שם אחדות, זה מפורש של הנוצרים, כי הנוצרים אומרים שזה שלוש שם אחד. לא, כן, הוא מתכוון לנצרות. מתכוון לנצרות,
והוא קורא לשילוש רשויות, כך הוא מכנה את השילוש בשם רשויות, שיש רשות כזה ורשות כזה, שכל אחד זה רשות לפני עצמו. אף על פי שבפה אומרים שזה הכל אחד, או זה מס פתיים, אז הם, אז כותב היי שזה לא נקרא משיתוף, זה נקרא מינים הגרועים משתתפים. השאלה היא מינים, הכוונה זה עקום ממש, עובדי עבודה זרה, או שזה מינים, כאילו מילה אחרת, מסוג אחר. בכל אופן, בעיקר מה שקראנו את זה, זה היה בשביל המשפט הזה שיש מי שאומר שאסור להם להישבע. שזה לא ראינו קודם. אדרבה, רק שמענו ממנו שפשיטה שמותר להם להישבע בשם עבודה זרה. וכאן כתוב שיש מי שאומר שאסור להם, ששוב מי זה? זה השאר אפרים. עד כאן ההקדמה הזאת. עכשיו זה אומר ככה, כלל, כאילו אנחנו עוד לא בדרגה של, אנחנו עוד לא סנהדרין כאן, אבל אם עושים כאלה, אז רוצים להגיע לידי כך שיהיו רבנים שיכולים לזרוק הלכה, צריך כללים איך ל... כללים מנחים איך פוסקים. זו סוגיה מצוינת של דעות מכאן, כאילו מה שעכשיו ראינו לגבי הוורט הזה שרבן אותם אומר וורט, ששיתוף מותר לגויים. מה הכוונה? אף אחד לא יודע. לא יודעים מה זה שיתוף בדיוק ומה זה... אם היה וצומר שנעשרות זה לא שיתוף, אז הוא ודאי התכוון, הבן אותה מתכוון לנעשרות, מה הוא התכוון? אז רואים שיש פה בלגן גדול, שיש כל מגוון האפשריות. עכשיו, הדבר הזה זה לא בדיוק, זאת אומרת, יש רמו ויש שח, אבל זה לא איזה מין פסק שמאוד מאוד ברור מה הכוונה, ולכן זה משהו שפתוח לגמרי. עכשיו, דברים כאלה שזה נושאים פתוחים בהלכה, אז זה כתוב מקום ייחודי. את כל דור ודור יש סוגים של הלכה שזה הלכות שזה בשביל הדור הזה להכריע. ויש וואט מפורסם של רבי נחמן שהוא אמר לרב נוסן, שאם אתה הולך שרב נוסן יציע לו להיות רב. ואז רב נחמן הסכים שיהיה רב, רק שהוא התעקש אם זה אמת, אם זה אמת לאמיתו, אז בסוף זה לא אמת לאמיתו, אז הוא ירד מזה. הציע לו רבנות חשובה לרב נוסן. ורב נחמן בירך אותו, ואת הרבי אמר אותו, כן, שילך, יהיה רב. אז הוא שאל אותו, אתה עושה אמס, זה מה, זה האמת להיות רב? אז הוא אמר לו, כן, אתה עושה אמס, זה אמת. ואז הוא התעקש, רבי נוסן שאל אותו, אתה עושה אמס לאמיתי? זה אמת לאמיתו להיות רב? זה אומר, זה אני לא יכול. אני לא ירד מזה. בכל אופן, בשלב שהוא בירך אותו, שיהיה רב, אז הוא אמר לו, מה אתה מפחד להיות רב? שאתה פעם תעשה טעות בהוראה? אז הוא אמר לו, שתדע לך, שאם יש איזה ראשון, או איזה בר סמכה, שאומר כמוך, אפילו שההלכה לא כמו, שפילו שפוסקים לא ככה, ואתה כאילו בטעות תפסול כמו, אז אתה לא בזה. אתה מחוסה. אל תדע. זה עבוד מאוד מאוד חזק. אם לא בחוש, בשיקול דעת שלו, שזה חוש, בשיקול דעת זה חוש. בחוש הפנימי שלו, שזה השיקול דעת שלו, אם הוא אומר משהו, אחר כך מתפרר שזה לא, שלא באפלונים חוקים על זה, וזה לא הערכה. אבל אם יש לו על מה לסמוך,
בראשונים או בגדולי האחרונים. בסדר. בדיעבד זה ודאי בסדר. אל תדאג. כך הוא כאילו ניסה לשכנע אותו ש... שיכול להיות רע, שלא יפחד. בכל אופן, מה שזה נוגע לנו, שהיות שיש פה איזה טוב מאוד שאנחנו מוצאים את כל הדיוק מכאן ולכאן, בגלל שזה כבר נתינת מקום שעכשיו, אם היינו ראויים לכך, היינו יכולים לשבת טוב טוב על הסוגיה ולהתחיל לחשוב מה, איך להכריע, ואולי יש נפקא מינה אפילו, איך להתנהג עם הגויים. בעיקר לאחרונה, וזו הסיבה שאנחנו לומדים את המסכת הזאת ואת ההלכות האלה, בגלל שהנושא הכי חשובים בראש שלנו זה איך לצאת לגויים. יפוץ מנטר חוץ, לא רק חוץ על היהודים, גם חוץ על הגויים, בשביל להביא את המשיח. איך, באיזה טון, עיקר החידוש היה שצריך להתחיל להעיר להם פנים ולמד אותם תורה ממש, כאילו חוץ בצורה יבשה, שבע מצוות, אתה חייב ככה, אל תרצח ואל תגנוב ואל תנאם. לא רק ככה, לצאת לגוי. לצאת עם החסידות, עם הפנים, עם אלוקות. עכשיו, ראינו משהו, גם, מה? אם אתה תלמד אותם חילת, אתה מתחיל להתגייר. מצוין, אם זה אמיתי, אין לי בעיה. למי שאחרו יש בעיה, שוב, זה גישה, זה כמו בית שמי בית הלל. אם ניחה לך, זה דוגמה, זה עצם הדבר, אם ניחה לך שגוי היה פתאום יתעורר ויוצא להתגייר, זה טוב או שזה לא טוב. אז יש בבנים ויש יהודים שזה לא רוצה. זה לא טוב, לא רוצה. סתם. יש רבנים שזה טוב מאוד. אני חושב שוב, רבי נחמן אומר שאם לא כל הגיירים יתגיירו, אז לא יכול לבוא משיח. זה משהו משיחי. עכשיו, היות שזה ככה, גם כן שאלנו פעם קודמת, שדווקא רואים שהרבנים הלא חסידים, מה שנקרא מסנגדים, או יותר מודרניים, אפשר לומר, בין השומרי תורה ומצוות, אז יש להם כמה, בכלל יש להם קולות. דווקא שהוא מסנגד הוא אמור להיות מידת הדין, אבל יש קולות, וגם לגויים, אז אם אומרים לגוי, טוב, לא נורא שאתה תעבור בשיתוף, מותר לך, אין לי בעיה, נוצרי. מי שמפרש כאן שזה שיתוף, ושזה מותר, אז גם אין שום בעיה לקבל ממנו כסף, הכל בסדר, אתה בסדר. את הוא ניגש לגוי, לא עשה שום דבר. הוא נותר לו לעבור בשיתוף, זה אותו איש, מה זה משנה, אין שום בעיה. ואנחנו רואים שדווקא החסידים, הגדולי הצדיקים של תורת החסידות, מחמסיה, אבי לזורו, ואמרנו שהכי חמור בזה זה הרב מקלויזנברג, שאומר שגם אסלאם זה אבי לזור. מה? הוא פוסק, יש לו שתי תשובות גדולות שאולי נגיע לזה, שגם אסלאם זה אבי לזור, אבל גם... למה דווקא חסידים של אנשי... חסידים זה אמור להיות חסד, שזה נותן לימין. למה רואים שהסידים כאן מחמידים ועושים מזה עבד זורו והמסנגדים, שוב יש להם מה לסמוך, רבינו טעם אחד שקשה לדעת מה הוא התכוון, אבל מזה יוצא אחרי גלגולים גם הרמ"א והש"ך שמותר להם, אין בעיה. עכשיו, מי ידעתו, העבור כאן, מה שאני רוצה להזמין, מי לטובת הגוי באמת? מי באמת אוהב את הגוי? זה שאומר שזה אבי דזורו, או זה שזה אומר שמותר לך? אז זה העבור. מי שבאמת רוצה לקרב אותו, ליידישקייט, זה מי שיסביר לו שזה אבי דזורו.
שמה שאתה עושה זה עלי לזור. זה המילה שמשתמשים בעולם זה פגני. פגניזם. זה פגני. גם הנוצרים, גם האסלאם, פגני זה מפחיד אותם. זה המילה הזאת. זה הכי גדול, שזה משהו פגני, אז זה סוף העולם. אז מסבירים להם שמה שאתה עושה זה פגני, זה פגניזם. אז אני באמת מקרא, אז אני מתייחס אליו כמעט שהוא כמוני. כמו שלי אסור, אז גם לך אסור. אם אני אומר שזה מותר, אז מה הרוח של מי החולה זה? הרוח זה שאתה בהמה, שאתה לא בן אדם כמוני. כמו שרשי, גם כן רשי כותב. במקום אחד, שהשם השאיר את הגויים ביד, כאילו הוא נתן להם רשות לעבוד עבודת, הוא מנע מהם. הוא עשה את העולם ככה שהגויים זה טבעי להם לעבוד את הכוכבים. לא מנע את זה, אבל לנו מנע. ברגע שאני אומר לו, לא, אתה אסור, אז אני מתייחס אליו כשווה. ואז אני באמת רוצה לקרב אותו, ויש לי עניין להסביר לו כמה שיתוף זה גבוה, כמה שזה טעות, כמו שבחסידות, שזה טיפשות, השיתוף של החסידות. אם זה שיתוף בסוג אחר, אז זה צריך יותר להעמיק. עכשיו, הוא הדין לגבי כאן החידוש שזה היום שלמד לגבי שואה. זו דוגמה מצוינת, לי בא, אני לא בא סמכה, אבל לי בא לפסוק כמו השאר אפרים כאן שהוא הביא, שגם שבועה עשו להם. עכשיו בעצם המנחס חינוך כתב את זה, הוא כתב שהרם כותב שאף אופי, איפה זה? זה למדנו את זה פעם קודמת. אז הוא אומר שהוא לא יכול לחדש מעצמו. לגבי איסור להישבה. והנה לא כתב הרב המחבר, שזה החינוך, לנוהג רחוב בעי עולם, גם בן נוח. באמת אין בן נוח מוזל על זה. דמבואה לצלודים פרק ארבע מיטות וכולו, דכל שאין בית דין של יסון מיטין, אין בן נוח מוזל. והיות ששואה נשווה בשם עבודה זרה, אנחנו לא מוזרים, אז הוא בכלל לא מוזל. אנחנו לא, כאילו זה לא דין מוות אצלנו. לכן הוא בכלל לא מוזר זה. ורם פרטט מנוחים על החבט כתב זה, דכל שאין בית דין שישראל ממיתים, אין בנוח נהרג. הוא כותב נהרג. עכשיו הוא לא מדייק כאן. הברייתא, זה דיוק חשוב שלא אמר לזה פעם קודמת. הברייתא אומר שכל מה שבית דין שישראל ממיתים, בנוח לא מוזר. בכלל. ורם כותב שכל מה ש... עכשיו, אם הוא לא מוזר, פשיטה שלא נהרג, בכלל לא מוזר. הרם כותב את זה שכל מה שבית דין שישראל לא מתים עליה, בנוח לא נהרג עליה. כל אחד מהשם מצוות שלו הוא נהרג, אבל אם לא הורגים את היהודי הזה, אז הוא לא נהרג על זה. וכתב שאינו נהרג, אבל אסור להקים מציבה לגבי... להקים מציבה ולא לעבוד, רק להקים מציבה ולנטוע שאלה לא לעבוד, אז אסור לו, אף על פי שלא נהרג. אם כן אפשר, וזה גם כן אסור לו בנוח, אז אולי אותו הדבר, ששבועה הוא לא... אולי שבועה הוא גם כן אסור לו, אף על פי שלא נהרג על זה, בגלל שיהודי לא נהרג על זה. אך כיוון דאינו מפורש דין זה, הוא לא כתב את זה בפירוף, לא נוכל, אנחנו לא יכולים לומר מעצמנו נגד הברייתא הנ"ל, נגד הכלל. יש לנו כלל שאם לא ממיתים את היהודי, אז הוא לא מוזהר, כתוב בברייתא. וגם דברי הרמב"ם, אין לנו יודעים מנין אותה. זה שהוא כתב את החילוק הזה לגבי להקים מציבה ולמתוע שירה שאסור לו, מאיפה הוא לקח את זה בכלל? זה לא כתוב בשום מקום אצלנו. זאת אומרת שאני לא מכיר את המקור שלו.
הוא בוודאי מצא כן באיזה מקום, היה לו איזה מקום, אבל אנחנו לא יודעים איפה לקח את זה. אבל להוסיף עליו מנהן לנו. אי אפשר להוסיף עליו. עכשיו, זה קראנו את זה פעם קודמת. עכשיו אני קורא את זה עוד פעם, בגלל שלא דייקנו את זה מספיק, שזה שהרמה אומר לא נהרג, זה משמע מאוד ברור שהכלל אצלו הוא משנה את הכלל. שבכל דבר שאסור לנו הוא גם לא אסור. רק שלא נהרה. אז הוא אמר את זה בפידוש לגבי מטיבה ועשירה, אבל מהסגנון שלו זה משמע שכך הוא מבין את הכלל. אז עוד פעם, הוא מקרב זה שהוא עושה יותר דברים על הגוי שאסור לו. מה שהייתי אומר ששוב אם היינו רבנים פה בסנהדרין, היינו צריכים לפסוק כמו על שער אפרים, אף על פי שזה יחידה, שאסור לגוי להישבע בשם עבודה זרה. וגם לגבי שיתוף, אז זה צריך, אם אתה פוסק כמו רבנו תם אדום. שאלתי פעם, לכן אומרים שזה לא עבודה זרה. אבל צריך שאנחנו נקרא את הדברי יציב של רבי קוויינברג, נראה איך שהוא מבין שזה כן עבודה זרה. בסדר, זה חידוש עצום. בכל אופן הבועת הוא שככל שאתה מחמיר עליהם, תלוי, בכוונה אתה יותר מקרב אותם. אתה יותר מתייחס עליהם כשווים. כן, כמו בן אדם, כן. עכשיו גם דווקא הדבר הזה שואה זה מאוד מודגש. עצם הדבר ששואה זה לא עבד יצור, זה פשוט, זה כל כך פשוט. וזה היה פה ברור, הוא היה צריך להבהיר את זה כמה פעמים, ששואה זה לא, זה לא לעבוד, יש לעבוד ויש להישבע. זה שני דינים, שני דברים שונים לגמרי. כשאתה נשבע, אתה לא עובד, אתה רק נשבע. זה כל כך פשוט. וכמה המרחק מלהישבע בשם אותו האיש ולומר שהוא אלוקים. ברגע שהוא אומר שזה, שכלי אתה, זה הביטוי, זה העבודה שלה. זה העבודה. מה המרחק בין להישבע בשמו, שבכלל זה רק שבח, לבין לעבוד אותו, שזה לקבל אותו כאלוקה. אין שום מרחק לבד. זה אותו, עוד פעם, בסך הכי פשוט, זה לא רחוק. אם אתה תאמר לו שזה יותר לך להישבע, אבל אסור לך לקבל, לא עובד במה שאתה מדבר. אסור לך אותו הדבר. או זה כמעט אותו הדבר. עכשיו, היות שזה כל כך קרוב, לכן אם אנחנו מצווים, יש לי, אז זה כבר מצווה, יש לי מצווה להפריש אותו מעבודה זרה. אז איך אני יכול לקיים את המצווה הזאת, להפריש את הגוי מעבודה זרה, ולמה לא, מותר לך להישבע בשם יושקה, זה לא משנה שום דבר. אין לך שום עזרה בזה. איך זה? איך אני מתייחס? אז יש באמת רבנים ויהודים שכך מתייחסים. עוד פעם, מוצאים איזה פתח להתיר דברים. ומה שאנחנו מדברים עכשיו זה נוגע להמון דברים אצלנו. כולם יודעים עלינו אישית שאנחנו אוסרים דברים כמו מוח אחד, כמו יוגה, כמו יוד בצעדים. שאנחנו, אני פנאטי נגד הדברים האלה. בגלל שזה מריאת נצרות. אם זה יוד בצעדים, 12 steps, זה נצרות נטו. מוח אחד נצרות? מוח אחד נצרות, זה בא מנצרות. יוגה זה לא נצרות, יוגה זה אביד אזור של הודו, של הודו. אבל יש, כל בתי חב"ד בעולם עושים כושר יוגה. וקוראים לזה יוגה. בכל הבתי חב"ד יש קורסים ביוגה.
ויש, ויש, ברוב המקומות יש 12 steps. אני יודע מה זה 12 steps. תסתכל בה. יש לך יש מיתר מהרבי שאומר שזה זה עביד את זה. זה עביד עצמו, אבל אפשר לתרגם את זה. קודם כל לא תקרא לזה יוגה. זה מה שאני אומר ש... אז זה ברור, המילה עצמה יוגה. זה, אבל קוראים לזה. אז אתה לא מדברים כמו שייך אנשים בלי זה. שאלו על זה, מה אנחנו עושים? בגלל שאנחנו לא רוצים שיתנו יוגה, לכן אנחנו מפתחים שיטה אחרת, תנועות. יש לנו כל מיני דעי. אתה יודע מה זה ייחוד העפיפה? אתה יודע מה זה ייחוד העפיפה? הוא ילמד איך לעשות כושר תנועות. כל מיני דברים, נשימות, פיתחנו נשימות, פיתחנו תנועות, הכל בשביל שלא, שזה לא יהיה יוגה. מה? שזה לא יהיה יוגה ושלא יהיה משהו אחר, שזה יהיה מוח אחד, ושלא יהיה יהיה בית הצעדים, בשביל זה יש לנו בית ספר תורת הנפש. ואנחנו עושים את זה באיסור חמור. למה? בגלל שאנחנו אוהבים את האנשים. אנחנו לא רוצים להתמיד. אכן, יש לנו אחד מאנשי הקודשי, אז עוד מעט חוזר, זה זוהר. זה מלחמות עולם אצלו, וכל עוד שהוא נוסע, עכשיו הוא בקנדה. זה מלחמות? כן, זה, הוא במיהודו, כן, ושם נוסעים כולם בשביל יוגה, כל הישראל. הוא מלחם נגד זה. ובבתי חב"ד מרשים את זה. אז הוא מדבר איתו. זה כושר, זה כושר למהדרין. לא, אני לא חושב שזה אסור, אז זה יהיה אסור. מה הבעיה? בסדר, אין שום בעיה, תלמד, תסביר להם. תנועות פיזית או מדיטציה? יש שתי שלבים שונים. לא, פיזית, זה כבר לא יודע. כן, תעבירו פיזית. והתנועות של היוגה זה להשתחוות השמש וכל מיני דברים שזה הכי לזה לא ממש, כן, בתנועות שלה. זה אקסרסייזס. כן, כן. יש אקסרסייזס, זה תעביר לזה לא ממש. אז כל מי שמחייב לעשות אותם? לא אומרים לך בבית חב"ד שזה אתה משתחווה לשמש, אבל קוראים לזה יוגה ועושים את התנועה שזה להשתחווה בשמש. לא אומרים שזה חמה זה, אבל קוראים לזה יוגה. הם יודעים, מי שיודע. אבל אתם חב"ד יודעים, לא חב"ד יודעים. אבל אני אגיד, אבל אוטו מה זה לדוגמה? מה? יש אוטו מזדה שנוסעים בו, מזדה עצמו זה גם עם השם של הבדלת. יש כל מיני, רוב החברים היפנים, השמות שלהם, שמות של עבודה ברכה. מציין. יש לי מלחמת עולם עם כל המוזיקאים כאן בארץ, שאומרים דור רמי. דור רמי. במקום ABC. איך זה חושב את הרגעות? בגלל זה מילים מהכנסייה. זה, בדיוק, זה כל ביטוי, זה ישר מהכנסייה, זה נצרות. אז אף אחד בעולם זה לא אכפת, לא אכפת לאף אחד, אבל איזה אכפת, אני לא יודעים, הרב לא יודעים. הרבה משתמשים במילה קפיטל, זאת אומרת שזה היה קומר, שאתה אומר לו קפיטל. קפיטל זה צ'פטר, כן. והרבה תמיד, הרבה זה קפיטל. אתה רואה שיש דברים שעלו לקדושה, אתה לא יודע מה... אני לא חייבים בסדר, מה שעלו לקדושה, שעלו לקדושה, כן, מה שמשתמשים. כל הפרק, החלוקת פרקים בתנ"ך, זה הנוצרים עשו את זה. אבל כנראה שגם היו רבנים, והדבר התקבל, וזה דבר שהתקבל, שזה הפרקים של התנ"ך. בסדר, יש ניגונים שגיירו אותם, של הקוגה מגרעים, אבל יוגה לא חושב שאיזה די בגייר את זה עדיין. ושוב, ברגע כמו ניגון, ברגע שזה הופך להיות ניגון חסידי, שכחו לגמרי שזה בא, כאן זה לא שכח, כאן משתמשים. עיקר היסוד ביוגה זה להשתמש בשם, בשם שלו. בשם? כן. יש ב-12 צעדים, אחד מהבסיסים להכיר שיש כוח עליון שניתן לך כוח. נכון, לכן אומרים שזה כל כך טוב, אומרים שזה כמו יהדות, דווקא בגלל זה, אומרים שזה 100% בסדר, זה הכי טוב. יש כוח עליון. כן. נו, מה בעיה? גם אני רוצה, כולם אומרים שיש כוח עליון. מה זה כוח עליון? אחר כך תראה מה, שוב, סביב. אבל יש פה רבנים, פה, באזור הזה,
רבנים מאוד מאוד חשובים, שממליצים ואומרים שזה הדבר הכי חשוב בעולם לעשות את מי שיש לו בעיה של התמכרות שהוא... אדיקשן, כן, אדיקשן זה סמטה, אלכוהול, זה התחיל מאלכוהול. מהאלכוהול זה הביא לכל מיני אדיקשנס, כל מיני התמכרויות. אז יש רבנים מאוד מאוד חשובים כאן, אפילו מהתלמידים שלנו, שהם ממליצים שזה הדבר הכי חשוב, הכי טוב שיש בעולם. אנחנו מסבירים, אבל זה לא, יש, מי שמבין את זה טוב, זה בסוף, זה הכל מבוסס על זה שרק יושקה יכול להושיע אותך, לא משתמשים בשם שלך, זה הראש. ושאתה עבוד, אתה מקרה עבוד. אם יש כוח עליון, אבל אתה, זה כמו האמונה בחטא הקדמון, שאתה, המציאות שלך זה חטא. מה אנחנו מדברים? שהמציאות שלך זה שפלות. אם עשיתי מצווה השם הזה, אם עשיתי עבירה, אני עשיתי. זה הפרק בעבודת השם. זה לא נצרות. נצרות זה שהעצם שלך זה חטא. אתה לא יכול לצאת מהחטא שלך. בלי החברה, בלי היו בצעדים, בלי להעמיד במישהו שמושיע אותך. צריך ללמוד את זה לעומק. מה זה? זה צמח, זה צמח מתוך... אנחנו נעשה במשהו, אתה לא יכול להשאיר, גם בן אדם לא יכול להשאיר, כל התורה זה שבן אדם לא יכול להשאיר את עצמו. הקדוש ברוך הוא משאיר. בסדר, הקדוש ברוך הוא. יש מצווה בתורה כתוב לא תכונן. יש כמה פירושים מה זה לא תכונן. אחד מהפירושים שלא תכונן שזה הלכה, זה לא תאמר שהאגוי לא ימצא לכם כמה שהוא יפה. זה בדיוק אותו הדבר. אתה בא ואומר שהשיטה הזאת, שזו שיטה גויית, יש בזה גויש גויית. אתה פתאום, כמה שזה יפה וכמה שזה טוב, זה לא תכונן. והאמת שהוא לא יפה, שהוא מכוער לגמרי. האמת שאם תלמד אותו טוב מהו, הוא לגמרי מכוער, ורחמנא ליצלן הגוי הזה המטומטם שהוא מאמין בזה, שהוא לא יכול לעבור לדבר האמיתי. יש, זה כמו שכתוב בתניא לגבי הגוף, שהגוף נדמה כאותו הדבר. ויש הרבה דברים ככה, שזה נדמה אותו הדבר, אבל הקורת בו בוחר בזה, ומישהו מאוד מאוד חכם פנימי, יכול גם כן להבחין בין זה לזה. וזה מה שאנחנו רוצים, רוצים לזכות אותם, שגם הם יבחינו בזה. שיעזבו את הברושקייט בראש שלהם, ויתחילו להיות יהודים, רבים מעמי הארץ מתייהדים. להיות יהודי זה לא צריך להתגייר. להיות יהודי זה להיות גם תושב, להיות להתייעד, להיות ראש יהודי, כן. אני לא הבאתי מה ההבדל בין שפלות קיומית אצלנו, כן, בסיפור הזה שם, לבין... יופי, מצוין, זה בדיוק מה שרציתי לחדד, שזה נדמה כמו בדיוק הגוף, שאפשר לטעות שזה נדמה אותו הדבר. אז זה רחוק מזרח ממערב. זה מבואר במקום? זה עדיין יש, כן, זה מוסבר, זה מוסבר בפרק עבודת השם. סליחה שאני אומר, מוח אחד, אני לא ממש יודע את זה, אני יודע מה ש... מוח אחד זה הרכב של נצרות, שילוש, קודם כל זה גניבת דעת. מוח אחד, שתלמד את המקורות של זה, זה שילוש נטו, במוח. גם אצלנו יש חב"ד. אבל זה מבוסס על שילוש, פלוס שוקלה של יונה. יש שני דברים במוח אחד, שילוש, של נצרות, פלוס שוקרת, שוקרות. מה זה שוקרת? שוקרת זה הנקודת מרכז, הנקודת מרכזי אנרגיה בקו האמצעי של הגוף. מה? מה הבעיה בזה? זה יוגה, זה יוגה, עוד פעם זה הרכב של יוגה פלוס נצרות. זה הבסיס של נצרות. אז
זה הכל הבן אדם, שאלו יותר קל. כמו אומרים ש... לא, חסד. חסד בגילוי והחסד בגילוי. לא חסד. הפנימי שלו זה הכסד. אבל תניה לא מזכיר חסד כמוך. בדיוק. ויש חסד, הכוונה שהדבר הזה אפשר להוציא אותו מהחיצוני. זה החסד של בית הלל, שזה אפשר לתקן. ככה יודעים לעשות אמנו, שמראי הלל, אז היינו עבודים. לא היינו זוכים לחסות תחת כנפי השכינה. הוא הציל אותנו. בכל אופן, השיעור האחרון היה שיש כאן משהו בבית שמאי, לעתיד הכל, שהכי טוב. כתוב שעתיד לבוא בערי, לא, זה עתיד לבוא בסיכות לבית שמאי. זהו, זה מה שדיברנו. מה לגבי, יש כל מיני אמוניות לחימה, שזה לא בדיוק לחימה, זה יותר ריקוד כמו תאיצ'י למשל, דברים כאלה. תנועות כאלה מיוחד. זה גם קשור ל... מה שאמרנו שהכי טוב, רק שאין לנו זמן לזה, זה צריך את כל הדברים אפשר לגייר. כמו גר צדק שהוא מקבל שם חדש, הוא נולד מחדש, אפשר לגייר את כל הדברים. לכן ניסינו פה ושם נקודתי לעשות תנועה כזאת ודבר כזה. כל דבר כזה זה שליחות חיים. אם יש מישהו מוכשר ויכול להקדיש את החיים לגייר, איזו שיטה, אפילו ברפואה, רצינו לגייר את הומאופתיה, שיטת הומאופתיה. זה עבודת חיים. אין לנו זמן לזה. קראנו לזה של רפואת העתיד. צריך הרבה זמן בשביל זה. גם בשביל לומר תורה צריך הרבה זמן. גם אין לנו זמן, מה שיוצא חורי זה כל הדברים האלו, יש אפשרות לתאר אותם, לקחת שיטה של יוגה של 12 דברים. אז הרבי פעם עם המדיטציה, הרבי קשם איזה דקליים של לפתח... זה בדיוק, מזה אנחנו יוצאים. איך שהרבי דיבר אז בלמד חט. איך לעשות מדיטציה יהודית, כן, אמיתית. אז היה אפשר בכל אחד מהדברים האלו לקחת אותו, לצייר אותו, ולהשתמש ב... יש דברים, בדברים האלה שיש כבר, 12 סעדים, זה כל תורת החסידות. אם אתה הולך, כמו שאנחנו תמיד אומרים, אם הולכים על שיטות רוחניות אחרות, אז זה כאילו שאתה מכריז פשיטת רגל של החסידות, שהחסידות כבר לא עובדת, לא פועלת. רחמנא ליצלן, זה שומר שמיים. מה צריך את זה? יש כבר, זה נמצא בשלמות בחסידות, כל השיטה הרוחנית. אם זה לעשות תנועות, אז אפשר לומר שזה לא נמצא, זה צריך להמציא את זה מחדש. אבל יש דברים שזה כן נמצא. בכל זאת, כל עבוד כאן היה שמכל הסיבות שאמרנו בא בהחלט לומר גם על פי הרמב"ם, במילה הזאת שהוא כותב נהרג, אפשר לדייק שכל מה שאסור לנו גם אסור לו. רק שהוא לא נהרג לזה. לא רק מציבה והשירה, גם שהוא אף על פי שהוא אמר שזה, אני לא יכול לחדש את זה על דעת עצמי, אבל יש פה מישהו שאומר את זה, שר אפרים. שאסור לו להישבע בשם עבודה זרה. וכמו שאמרנו, זה צריך לחשוב מה התכליס. אם התכליס שלי זה שהוא לא יעבוד עבודה זרה, אז איך אני יכול לומר לו שמותר לך להישבע בשם יושקה, אם אתה רוצה שלא יעבוד עבודה זרה? זה נקרא קו מנחה איך לפסוק הלכה. זה לא השיטה המקובלת שפוסקים הלכה לפי כללים של רבנים. כאן זה קו מנחה שצריך לפעמים, במיוחד בדור שלנו שהכל פתוח, צריך לפסוק לפי איזה קו מנחה, מה אתה רוצה מההלכה. אם אני רוצה קודם כל שלא יעבוד עבודה זרה, אז אני לא יכול לומר לו שאתה מותר לך להישבע. ושנית כל, אם אני בכלל רוצה לקרב אותו, אז זה היה, כי יש בו שני גורטים, אם אני בכלל רוצה לקרב את הגוי הזה ולהעיר לו פנים, שזו המהפכה הרביעית,
אז הוא חייב יותר דברים לאסור לו, לא יותר דברים להתיר. זאת אומרת, ככל שאני עושה לו דברים, אני מקרב אותו אליי. שהכי הרבה חסד זה, בישראל, זה באמת חידוש מאוד מאוד חשוב. טוב, עד כאן זה היה החידוש הראשון, כן. זה הרב בנט כבר לגבי יהודים שכותב שהאתאיזם יותר חמור מהעבודה. אבל שם זה כבר אמר שתמיד תיסע עם עגלון שהוא מצטבר. זה נכון על כולם. שאם הוא לא עושה את זה, זאת אומרת שיש לו... מתחכה, בואו נעוד. מה שהרב סיפר את זה, הרב אמר, בגלל שאם לא, יש לו מספיק תכף, והוא מסוכן, והוא יכול לקדם. נכון. אז האמונה שלו מנסנת אותו, לפחות בענייני דרך ארץ, במידה מסוימת. משהו יראה שם, יראה ממשהו. יש ברמב״ם שמי ששומר שעד זין מצוות מדעתו, הוא לא מחסידיהם, אלא מחכמיהם. מחכמיהם, כן. משהו שיש בזה, זכור, איזה צד של... מחכם כן, לא, זו השאלה. אני כל הזמן מתלבט ברמב״ם הזה. זה צד כזה לטיבותא או ש... לא, זה יותר תדור חכמיה של להיות טיפש, כן. אז לפחות הוא חכם, אבל הוא לא חסיד. בסדר. במעשה מחכם וטעם, רבי נחמן... בסדר, זה לא הרמב״ם מולו. לא בקשה, לא מה... זה לא שם. עכשיו, בסדר, עכשיו, אחרי כל זה, נמשיך. פתענו באים זה משהו בפעם קודמת, שלא גמרנו אותו, שהוא שאל שאלה מאוד מאוד יפה, זה לא היה המשך ישיר, זה היה לקפוץ. שמה קורה אם יהודי נשבע לעשות משהו, כמו לשתות כוס מים, הוא נשבע בשם השם בשיתוף עם, עם עבודה זרה. אז הוא חייב לשתות, אם הוא נשבע בשם השם, אז הוא חייב לשתות, לקיים את השבועה. אז מצד זה שהוא נשבע בשם השם, אז הוא צריך לעשות מה שהוא אמר. אבל מטעת זה שהוא שיתף עבודה זרה, האם השיתוף מבטל את השבועה לגמרי? אם הוא נשבע רק בשם עבודה זרה, זה גרנישט, לא צריך לקיים את זה. אחד נשבע לשתות כוס מים בשם עבודה זרה, זה לא צריך לעשות את זה. אבל מה קורה אם הוא עשה בשיתוף? אז הוא משאיר את זה בצליח עיון, הוא לא יודע. לא יודע אם בגלל שיש, שהוא אמר שם השם אז הוא חייב לעשות את זה, או בגלל שהוא גם כן אמר עבודה זרה, אז הוא לא חייב, לא צריך לעשות את זה. וזה מבטל משהו, את השם השם. עכשיו, כדי להבין את זה יותר טוב, היינו באמצע. אז נקרא קודם כל עוד קטע שלא קראנו, שזה כאן לפי המהדורה החדשה הזאת, זה ג' ונראה, עכשיו הוא אומר, ונראה לי פשוט, אם נשבע על העבר בשם עבודה זרה בשקר או שווא, לא ניבא ידי אין לו כיהודי. עכשיו מדברים על גוי עכשיו, מדברים על יהודי. יהודי נשבע בשם עבודה זרה, שהוא הלך לישון ב-12. כמו בלילה, הלכתי לישון ב-12. בגלל שהרופא אמר לי שחייבים ללכת לישון ב-12. אז הוא נשבע שהוא עשה את זה, אבל הוא נשבע בשם עבודה זרה. עכשיו, יש, שוב, הרמב״ם פוסק שמי שנשבע בשם עבודה זרה לוקה, יש מלכות. הרב את חודי קדל, בגלל שזה אין בו מעשה, זה רק דיבור. הרמב״ם אומר שבגלל שהעבודה זרה זה כל כך חמור, לכן אפילו שאין בזה מעשה, הוא לוקה. זאת אומרת שהגמירת חטב לא עבור עם מעשה. מה?
הקדמץ כתב הרבה מעשה, אבל לא לעניין הזה. זה בכלל, זה דבר גדול מאוד, שכל זה נוגע למה שלמדו, לגבי הרהור, הרהור ודיבור ומעשה. בכל מה שנוגע במצווה שאין, או אווירה שאין בו מעשה, המעשה שכתב זה לא מעשה, זה לא נקרא מעשה. לא גדול בכל התורה, לא הרי מעשה. אבל יש מי שאומר שבכל דבר שאין בו מעשה שיש דיבור לוקין, ויש מי שאומר שלא לוקין, אנחנו מוסכים שלא לוקין. אז מי שאומר שכן לוקין, אז יכול להיות שהוא אומר שזה כן מעשה. אבל אנחנו מוסכים שלא לוקין, הדבר שאין בו מעשה, אבל כאן זה יוצא מן הכלל. ולהכונה של עבודה זה לעבר, רק אתה אומר לא, זה לא יוצא מן הכלל, זה כמו כל המצוות, שלא לוקין עשה. עכשיו, כל זה מדובר מה, לאיזה סוג שבועה? שבועה להבא. מי שנשבע שהוא ישתה את הכוס מים, יוצא מעבודה זרה. הוא גם שתה את זה, אז הוא מקבל מלכות. אבל מי שעכשיו הוא אומר לגבי העבר, מי שנשבע על העבר, לשקר או לשב, שהוא הלך לשם ל-12 ולא הלך לשם ל-12. יש איזה מלכות או אין מלכות? אז הוא אומר שבלי זה פשוט שאין מלכות על זה. לא מדבר בין לוקין, אלא אפילו איסור לקה. עכשיו עוד יותר מחדש. מי שנשבע בשם עבודה זרה שהוא עשה משהו והוא לא עשה את זה, אז אין, לא רק שאין מלכות לפי הרמב״ם, סתם כך הוא אומר שיש מלכות, השבועת מי שנשבע בשם עבודה זרה. לא רק שאין מלכות בעבר, בשקר, אפילו איסור אין. למה אין איסור? כאילו מותר להישבע, לפי המנחסינים, מותר להישבע בשם ישקה, בשם איזה עבודה זרה, על מה שהיה, שזה שקר. יש עוד הרבה בדיחות של יהודים, שבועות שיהודים נשבעו בשם. כי הבנתי, שם ושקר אין וכבוד ואת מתבצע. לא נגיע למעשה. מה שהוא עשה, זה עתיד, זה פעולה, זה שם הזה. זה המשך למה שלמדנו פעם קודמת. בפעם קודם למדו שיש דרגות שונות בכמה כבוד אתה נותן. אני לא חוזר על הכל. כאילו כמה כבוד נותנים לו. זה אומר שמי שמשקר לגבי העבר ונשבע, הוא לא נותן לו שום כבוד בשבועה הזאת, שום כבוד בכלל, ולא רק זה, הוא גם מתלוצץ ממנו. גם צוחק ממנו. יש, כן, עשה צחוק מהעבר בזרה, זה שהוא עשה ממנו צחוק, זה מותר. שבא. כן, זה אפילו טוב. לא משנה, לא יודע. וכל ליתנות האסיר חוץ מליתנות בעבודה זרה, הוא מביא את הכל ליתנות האסור חוץ מליתנות של עבודה זרה, כמו הסיפור המפורסם של החסיד, אותו חסיד גדול של... שלפני שהוא נפטר, אז הוא אמר וידוי. כשהוא הגיע ללצנו, אז הוא עשה חושבים. הוא הגיע, אשמנו, בגדנו, לפני שהוא נפטר. זה סיפור אמיתי כנראה. אז כשהוא הגיע ללצנו, אז הוא אמר, בינו לבין עצמו, ממה כבר היית אותה הסיבה בעולם? רק מהן מסנגדים. זה עלי לזורו. מזה אני לא מתחלל בכלל, אז אני מוציא את זה. זה מצווה. אז הוא אומר, כל ליתנות זה עשירה חוץ מליתנות לעביד את זורו. אך בנשבע על אהבה, אף תעובר אחר כך על השבועה, עכשיו, את קודם אמרתי שהוא מקיים את זה, לא צריך, אם הוא נשבע להבא, שישתה את המים,
בשם עבודה זרה, אף על פי שהוא עובר על זה ולא שותה את המים, מכל מקום בשעת שבועה אינו ניכר אם יעבור. האיסור זה בשעת השבועה, ואז לא יודעים אם הוא יקיים את זה או לא יקיים את זה. וזה שהוא נשבע בשם עבודה זרה לעשות משהו, זה נקרא שהוא נותן כבוד לעבודה זרה, זה לא ליצנות. מה שיכול להיות שבאמת הוא מתכוון לעשות את זה. אז לכן, הרי זה נקרא הרי דרך כבוד, זה נקרא כבוד, ובפרט שקיבל התראה, שזה אנחנו נסביר את זה בהמשך, שיש גם פה סיפור, האם צריך לקבל התראה או שבועה בשם עבודה זרה, כמו כל עבודה בתורה. אז הוא פה התראה שמישהו יאמר לך שאסור שאם תעשה את זה, תקבל מכות. כן, מישהו צריך שני עדים. צריכים לבוא ולומר לך שאם תעשה את זה, אם תשבע עכשיו, אז תקבל מכות. אז אם הוא קיבל התראה והוא עשה את זה, והוא נשבע, אז לא משנה אם הוא יקיים את זה או לא יקיים את זה. הוא כבר חייב. אז הוא בוודאי לא כנשיא דת הרמב״ם, אבל לשעבר אני אומר שזה ליצן עושה. והוא לא לוקח, זה חידוש שלו. כן יראה פשוט. עכשיו, כל הדברים האלה, זה ספר מאוד מעניין, הספר הזה מדרסים. כל הדברים האלה שהוא כותב, זה הלכות, כאילו שאף אחד לא התייך, לא אמר. רק מתוך הספר מדרס חינוך, אפשר לעשות שולחן ערוך, חדש. מה? מישהו עושה את זה? זה היופי של הספר הזה, שכל פסקה זה איזה מין שאלה פשוטה, לא מעריך יותר מדי, גם כותב שאם אני אעריך אני אצא מהגדר של הספר הזה, מה שרציתי פה מהספר הזה, הוא מעלה כל מיני החטים, יש כל מיני דברים, והוא פוסק, כאילו לפעמים הוא לא פוסק, הוא כמו כאן לגבי להבא, שלא יודע. אבל הוא פוסק מה שהוא חושב. עכשיו, אפשר לכתוב מהספר הזה לקדות שולחן ערוך חדש. ואז רק צריך שיבוא איזה רמו ויכתוב מפה, הגאות, כמו שאמרנו עכשיו, אם אני מסכים איתו או לא מסכים איתו. אז זה ממש משימה. שאפשר לעשות כל זה רק על המנחש חינוך. מניח שבאנציקלופדיה תלמודית עשו את זה פחות או יותר. הביאו את דעות, אבל לא הכריעו, אני רוצה שנכריע. כמו הלמון לגבי הגרם החבר, כן. אפשר לעשות ממנו מחבר. צריך שנתנה הלמון שכותב האם זה מנהגנו ככה או שזה לא מנהגנו ככה. משהו מסיק. אז כאן הוא אמר משהו שפשוט לי, לא כתוב בשום מקום, פשוט לי שאם הוא נשבע לשעבר בשם עבודה זרה, לא רק שזה לא אסור, כאילו לא רק שלא מקבל מכות, אפילו לא אסור. מותר. משובח אפילו. אפילו משובח אם עושה ליתנות. ולהבא זה לא צריך לעשות את זה. ברגע, בגלל שאני לא יודע אם הוא כן יעשה או לא יעשה, אז ברגע שהוא נשבע הוא כבר נותן כבוד, כמו שכתב קודם, שעיקר האיסור זה הכבוד שנותנים לעבודה הזאת. אבל למה לעבודה זרה אין כבוד? אנשים ששומעים אותו חושבים שבאמת, והנה הוא מקבל את העבודה זרה וזה נשבע. מה, לשעבר? הוא יודע שהוא עשה למקומנה. מה, זה לגבי זה שעבר. לגבי לשעבר, אבל אנשים שומעים אותו. יופי, אז אתה חודק כדת, מותר לך. מותר לך לסעוק אחרת, זה בדיוק מה שאמרנו, שזה, שמה? דווקא עכשיו במכתב תגובה שעשינו לחוברת לינץ', כתבתי שזה לא פשוט לחלוק על המנחת חינוך. מה? המנחת חינוך אומר שם שגוי שווה שבע מצוות בנוח, כל אחד יכול לדון, ואין צורך בבית דין. כל גוי יכול לדון, ועד נעשה דיין. כן. אין בעיה. זה כך משמע מהרמב״ם, כן. הוא מריד, זה דברים פשוטות. זה כך משמע מהרמב״ם, כן, זה פשוט. אז... אני לא אומר שדעת שאתה חוק עליו, אבל אם אחרי עיון, אם אחרי שאתה פחות יותר לא בקי כמו שהוא בקי בכל התורה, קצת בקי.
ואתה חושב לו שמשהו אצלו זה פשוט, אתה אומר לי זה לא פשוט. והוא גם כן אומר שנראה לי פשוט ככה. בסדר, אם יש לך, נראה לך אחרת, עד רבה. עכשיו, עכשיו נקרא, אחרי זה אפשר להבין יותר טוב מה שלמד בפעם קודמת, מה שהיינו באמצע. גם כן הוא כותב מאוד בענבה, אומר, ותורה היא ולמוד אני צריך. מהו הדין בנשבע על האבא, שיוכל או שלא יוכל, ונשבע בשם הקודש פולוך ושיתף, את קודם לא דיבר שיתוף. זה מה שאמרנו קודם, הוא נשבע שהוא יוכל, נשבע בשם הקודש ברוך הוא, אבל שיתף אחר, מישהו אחר בשואה. נראה, דמי כאן מן העולם ועליו, חזר אומרים שמי שמשתף, שמשווה עבד לקונו, אז הוא נעקר מן העולם. אז הוא נעקר מן העולם, אותו אחד שנשבע בשם הקודש ברוך הוא משהו אחר. הוא גם כן עובר עליו, עליו שבשם האלוקים האחרים לא תזכירו. מכל מקום אפשר שמחויב לקיים שבועתו. היות שהוא נשבע בשם הקודש ברוך הוא, אולי הוא צריך לקיים את השבועה, מה שהוא אמר. ואם לא קיים חייב מלכות, וקורבנו קורבן הלב יעבד, כי כל שבועות ביטוי. מי שאמר שבועת ביטוי לשתות ולא שתה, אז הוא חייב מלכות, חייב קורבן הלב יעבד. כיוון דנשבע בשמו יתפרח, או זה צו אחד. או דילמה, כיוון דשיתף אחר בשבועה, היות שהוא שיתף מישהו אחר, אינה שבועה כלל, זה מבטל את כל ערך השבועה, אין פה שבועה בכלל. השיתוף, ואינו חייב כלל. עכשיו, אם נעמיק, זה גם כן, שלומדים את המתחסכים, הוא אומר, כאילו, חוקר חקירות, אבל כמובן, הוא לא מעמיק מה הנפקמין, מה זה אומר בחסידוס. אז רק עד כאן, מה זה אומר הדבר הזה, שאתה נשפט בשם הקודש ברוך הוא, בשם משהו אחר ביחד? עכשיו החקירה, האם בגלל שאמרת שם שמו של השם, אתה חייב לקיים את זה? או אם בגלל שאמרת גם מישהו אחר, אז זה שום דבר, אז כל השבועה מטילה. אז כאילו מה כאן החקירה הפנימית? איך אומרים את זה בפנימיות? אולי קצת אמרנו את זה פעם קודמת, כמו שאמרנו שמי שמאמין בשיתוף, אז יש לי כבר גם שאלה על השם, איזה שם הוא מאמין בו, לגבי נצרות. אם אתה מאמין בשם וגם ביושקה ביחד, אז כבר אני לא מאמין שאתה מאמין בשם בכלל. אז כך גם פה. אבל כאן זה, לכאורה זה דין במשהו כמו, יש בלילה או אין בלילה, משהו כזה. כמה השיתוף הוא מתערב, הוא נכנס, כאילו הצד הפסול, התמי, כמה הוא נכנס לתוך הצד המותר. אז יש מושג שחתיכה עצמה נעשית נבלה. כאילו זה דין באלו, בתערבס. כמה תערובת יש כאן, שהצד פסול מתערב, ופוסל את הצד הקדוש, או שזה, איך אומרים את זה, אנחנו תמיד אוהבים לומר את זה היום בכימיה. האם זה נעשה, אם זה רק מיקשר או שזה קמפאונד? אם זה שני דברים נפרדים שבמקרה הם ביחד, או שזה ממש אחד נכנס לתוך השני, כאילו בעצם. אם אחת נלחץ בראשני, אז יש פה מציאות חדשה, כאילו השיתוף יצר מציאות חדשה של השם פלוס משהו, זה לא סתם פלוס, לפעמים מסבירים בחשבון שזה כמו ההבדל בין פלוס לכפר, שזה לא רק שני דברים אחד ליד השני, חיבור, זה יצר מציאות חדשה, והמציאות החדשה הזו זה לא הקודש ברוך הוא. זה קמפאונד. לא רק מיקשור.
לכאורה זו החקירה שלו כאן בשאלה הזאת. עוד דילמה, כאילו זה שיטף אחר בשבועה, אינה שבועה כלל, זה בכלל לא שבועה, ואינו חייב כלל, לא צריך לקיים את הליכה, אינו צריך לקיים שבועתו. וכעת צריך להיות, אומר שתורה היא ולמוד אני צריך, ואני לא יכול לרדת לסוף החקירה הזאת כעת, כך הוא קודם, לא יודע. עכשיו, באתי רק לעורר. עכשיו, ובנשמע לשב, עכשיו הוא חוזר למה שאמר קודם, מי שנשמע לשב, על העבר ושיתף, אז כבר כתבתי קודם, דעליו ונשבע בשם עבודה זרה אין לו כאילו. היות שהוא נשבע לעבר, אין כאן לב של נשבע לעבודה זרה, כך הוא חידש קודם. כיוון שנשבע לשב. אם כן, לוקין, מלחמת נשבע לשב בשמו יתפרח. לכן, אם הוא שיתף שם שמיים ועבודה זרה לשב לשעבר, אז החלק של העבודה זרה, כך שנבין את ההיגיון שלו, החלק של העבודה זרה זה בטל. כבר שכבר כתבנו שעבודה זרה לשעבר אין בזה שום מיסוד, זה גונש. אז מה נשאר? רק נשאר החלק של השם. ואם אתה נשבע לשעבר בשם השם, לשב, אתה לוקה. אז זה עוד הפעם. לגבי להבא, אני לא יודע. אני לא יודע אם הוא צריך לקיים את זה בגלל שנשבע בשם השם, או שלא צריך לקיים את זה בגלל שהעבודה זו לא מבטל את השם, כאילו, מבחינת שפועה. לגבי לשעבר, אז לכאורה הוא כן לוקה. בגלל שהחלק של העבודה זרה זה כמנדלטה. כלומר שאם דימינו את זה לדין את הערובות, אין פה את הערובות. זה לא מתערב לגמרי. כלומר, את הערובות עכשיו זה לא מקשה, זה כמה פעם, מה שאמרנו. שאתה מלאפים זה לא ככה? בגלל שלעתיד הוא לוקה על עבודה זרה. האם הוא יעשה? אפילו אם הוא לא יעשה את זה לפי מה שאמרנו. אבל לשעבר אמרנו שזה גורנישט, אז אם לשעבר זה גורנישט, זה החלק של עבודה זרה, של השיתוף עבודה זרה נוציא מכאן, ורק נשאר החלק של השם, שהוא אמר לשם השם לשעבר, ועל זה הוא לוקה. מה? גם אותו טעם, למה זה מותר? כי הוא עשה ליצנות מעבודה זרה. למה עשו לשבוע שם השם לבטלה? כן, כן, נכון, בגלל זה זה בשם השם. למה אני לא אומר שלעתיד גם אחרי של עבודה זרה? מה? עתיד מי אמר שאתה עושה ליצנות? עתיד? זה שחלק של עבודה זרה נותן רק מצד זה של ליצנות? כן, זה מה שהוא הסביר. מה הסבור של ליצנות? זה ליצנות, אבל שם אתה עושה ליצנות גם עבודה זרה וגם מהשם. לעשות ליצנות מהשם זה איסור. כן, כן, כן. רבה, זה היה ההקדמה שלמדנו פעם קודמת, שאצלו הכל זה דרגות של כבוד. אם אתה נותן כבוד, כמה כבוד. ולהבא אני מסופק, אז הוא אומר שלגבי לעבר אני לא מסופק. אם אתה נשבע לשעבר בשם השם בשיתוף עבודה זרה, אתה לוקה על החלק של השם. אבל לגבי לעבא אני מסופק. ולאדם הוא מסופר, כיוון בעבירה שנדב ונשבע עבר בין יקיים ובין לא יקיים, העבירה שנדב ונשבע בשם עבודה זרה, הוא עובר על זה בין אם יקיים את זה או לא יקיים את זה, כי הוא עובר תכף, בשעה שהוא נשבע הוא כבר עובר כמו שעבר למעלה בשם סבב משנת חכמים, לא כמו הלחם משנה, מי שזוכר מה שלמד פעם קודמת. ולכן צריך עיון אם מחויב לקיים כדי שלא יעבור במה שנשבע בשמו יפרח. הוא לא הביא שפוע כלל וצריך עיון. אז הוא חוזר שצריך עיון, לא יודע. לא יודע אם זה שני דברים אחד ליד השני, ואז הוא חייב לקיים.
או שזה כבר הפך להיות איזו מציאות אחת, חדשה, שמבטלת קדושת השם, ואז הוא לא חייב לקיים. עכשיו זה קצת, איך שהסברנו את זה, זה קצת טוב לרבי יעקב עמדן שאמרנו קודם, שאומר שאם אתה, כאילו שהנצרות, שיש שלוש רשויות, ואומרים בפה שזה אחד, אז זה יותר גדול משיתוף. זה מה שהם עושים לי. כן, זה בדיוק מה שהם עושים. זה יותר גדול משהו, ואם לא היו אומרים שזה זה ממש עליה וקוץ בה. יכולה מה שהם אומרים שזה, שהשדות שלהם זה אחד, זה הם רוצים להתקרב ליחדות. גם אנחנו מנתיאיזם. הם הרי רוצים להיות לבני אברהם, שזה מנתיאיזם. אז הם חייבים לומר שיש פה איזה יחדות. לפי מה שעכשיו, איך שהבנו את זה, שהאחדות הזאת, זה גוף המבטל את קדושת השם. אם היה השם באמת, ולידו היו שמים עוד שניים, אז מדע זה שיתוף. אבל ברגע שאומרים שזה אחד, זה יותר גרוע מאשר שלא היו אומרים שזה אחד. שוב, זה חידוש של מופלא. וזה מבטל את כל הקדושה לגמרי, כל הקדושה של השם. טוב, זה היה בעצם רק מה שלמדנו פעם, גמרנו מה שהתחלנו פעם קודם. עכשיו יש משהו חדש לגמרי, שזה נוגע למה שלמדנו, על הרהור בדיבור, בכתב. ולמדנו סוגיה שלמה לפני כמה זמן, האם צריך לברך בתורה על כתב. בבוקר, לומר ברכות התורה. אם אדם קם בבוקר מהמיטה ורוצה לכתוב דברי תורה, לא רוצה לדבר. על דיבור חייבים, אסור לדבר דברי תורה לפני שאתה מברך. מה לגבי לכתוב דברי תורה? כן, אז ראינו שבשולחן ערוך פוסקים שגם הכתיבה, וזה לא פשוט. זה סוגיה שלמה, שלמדנו את זה וקראנו את זה בפנים בתוך השולחן ערוך. עכשיו, הוא לא מביא את זה, אבל זה כאילו אותו נושא, מה לגבי שפועה בכתב? שאלה גדולה מאוד. אדם כותב בכתב שהוא נשבע בשם עבודה זרה, לעשות משהו. אז הוא עובר, הוא מקבל מכות. נושא גדול, שפועה בכתב. לא אמר שום דבר. אבל הוא כתב הפתק שהוא נשבע, הוא נשבע ללמוד מנחס חינוך. הוא כתב את הפתק. עכשיו, לכבוד המנחס חינוך, אני לא נאמר שהוא נשבע בשם עבודה זרה. הוא נשבע בשם השם. זה גם כן שאלה, האם הוא חייב לקיים את זה. בכלל, נשבע בכתב, סוגיה גדולה מאוד. עכשיו, בשביל הסוגיה הזאת, מה? לשון בתורה זה מבטל מצוותיים, לא? זה, בשביל זה, תפתח פעם עכשיו שלך ספר המידות של רבי נחמן. בערך אמת, בערך... אז כל שכן, זה בדיוק מה שנאמר עכשיו, אפילו במחשבה, כל שכן בכתב, הכתב זה כבר מייסה. את מי שאיך הלבוש הסביר לגבי ברכת התורה, הוא אמר שצריך לברך בגלל שזה מעשה. מברכים על המעשה, הכתב זה כבר מעשה. במידה מסוימת זה אפילו יותר חמור מדיבור. יש ביום יום שמצאו פתקם, יש מהחלק שלמד בלילה, יכול להיות שזה בשביל ש... לא, זה היה על השעבה, לא, יכול להיות שמצאו פתקה, יכול להיות שזה כשקיבל על עצמו, שזה... כן. טוב, בשביל מה מותר בכלל להישבע? רק בשביל זילוז. אז יכול להיות שגם כשהוא כותב, זה מזרז אותו, זה כמו נדר או שבועה. השאלה כמה.
וכאן השאלה, אם מישהו נשבע בשם עבודה זרה לעשות משהו, האם הוא צריך לעשות את זה? עכשיו, קודם כל, תפתח ערך אמת, אות נון. זה הדבר הכי מופלא בספר המידות, כאילו הכי מופלא, הכי מוקשה, שמקשים על זה, מה שכותב כאן. ומה שהתחיל אותי, זה מאוד חשייך לך, אתה יכול, מה? השקר אינו אלא בפיו, אבל לא בכתב. ככה כותב רבי נחמן. ששקר זה רק בפה, לא בכתב. עד כאן. אז מה משמע מכאן? שבכתב אפשר לשקר מה שאתה רוצה. לשלוט מכתב מס הכנסה ומשרד החינוך. לחתום על חוזה שלום. לחתום. להורים בבית ספר, מסיבת הורים. לכתוב אפשר לכתוב מה שאתה רוצה, אין בזה שום איסור של לשקר. ככה משמע, ככה נראה. אבל שבועה. עכשיו, יש שם את הפעילות של הבנק מצ'רן? על ספר המידות. עכשיו, ספר המידות, יש שני גדולי ישראל, שאחד בסבר ואחד לא בסבר, שעשו מראה מקומות. מאיפה לקח את ה... ספר המידות זה כל מיני דברים של רבי נחמן, כל המידות, כל מיני משפטים. אז יש שני גדולי ישראל, הוא לא כותב מאיפה לקח את זה. זה ספר שהוא כתב שהיה צעיר מאוד. איך הוא כתב? זה תוך כדי הלימוד שלו, הוא למד את כל התורה כולה, את כל חז"ל, כל התנ"ך, וכל פעם שהוא ראה באיזה פסוק, איזה רמז למשהו, אז הוא עשה מזה כלל, או איזה מאמר חז"ל שאפשר להוציא מזה איזה הוראה כללית, אז הוא פשוט כתב את זה כמו כלל. אז באיזה מקום הוא מצא בתורה שמותר לשקר בכתב? אף אחד לא יודע מאיפה לקח את זה, וכך הוא כתב את זה בתוך הספר המידות. זאת אומרת, ספר המידות לא המציא שום דבר. זה רק תוך, זה כמו אחד שתוך כדי הלימוד הוא כותב לעצמו כל מיני דברים. זה ספר המידות. הוא למד איזה פסוק בתנ"ך, זה כתוב שמשמע משם שצריך, שצדקה זה אמונה, זה צדקה. זה פסוק, כן? מאמין בהשם וישווה לו צדקה. זאת אומרת שיש קשר בין אמונה לבין צדקה, אז הוא שם מזה איזה כלל, לפי התפיסה שלו, וכתב את זה בזה של המידות. גם בערך צדקה וגם בערך אמונה, עכשיו מיד עם זאת. וכך הוא עבר, כל התנ"ך וכל העניין, כל זה פשיטה, כל מדרשי חז"ל, שהיה צעיר. עכשיו, באיזשהו מקום הוא מצא כזה דבר, ששקר זה רק בפה וזה לא בכתב. יש שני גדודים שהם ניסו לחפש מאיפה הוא לקח את הדברים האלה, את כל ספר המידות. אחד מהם זה הדור השני אחריו, תלמיד של רב נחמן, שזה רב נחמן מצ'רן, שגדול, בב גדול מאוד, אז הוא כותב את מה הוא מצא. אבל השני זה מישהו שבכלל לא בעצם, שזה פלא שהוא התייחס לספר הזה בכלל. ממש עוד יותר מפורסם מגדול, זה רב צודק, הרבי רב צודק כהן, שהוא צדיק גדול ומפורסם בפני עצמו, ולא, אין לו שום קשר לברסלב, והוא, זה כל כך היה חשוב לו הספר הזה, שהוא דאג לחפש מאיפה הוא לקח את הדברים האלה. עכשיו, על הפתגם הזה אין של רב צודק, אבל יש של רב נחמן שרן. והוא כותב שהוא לקח את זה מדברי חז"ל, ואין יעקב שתכף נפתח מאיפה לקח את זה. אבל קודם כל, מה אין אף כמינה? כאילו מה? קודם כל, יש פה חידוש עצום, שבכתב לא אסור לשקר, ככה משמע. היה ביבנאל, המוהרש, כן? הרב שיק, עליו השלום.
שהוא היה מקבל מכל העולם חסידי ברסלב וגם לא חסידי ברסלב, כותבים לו שאלות, כל מיני שאלות, והוא כותב, יש לו רדע כמה, כל החורות שלו, פעם הרבי החזיק אחד מהחורות. כמה? כמדומני שפעם הרבי אפילו החזיק אחד מהחורות שלו. כן, הסיפור שבא לך עכשיו. כן. ואחר כך הוא מספר שהוא ראה שהגיעו החוברות הראשונות של מראש הציעו, אז הלכו תלמידים שלו, חילקו את זה בכניסה ל-770 גם. כן, כן. ראה שם איזה בחורים שרצו לזרוק אותם. כן. ותוך כדי הדין ודברים הזה הרב פתאום הגיע. כן. אז הרב הסתכל על החוברות, לקח, נתן להם. נתן להם איזה דולר, אמר לי, יש לי כוח. לא נספר על הסיפורים, זה מישהו אפשר לעשות את זה פעם מתוודא. בכל אופן, זה אחד שכתב מאות ספרים של תשובות, ספרים פשוטים שהוא עונה לאנשים. אז אחד מהמכתבים שלו זה שמשהו חינוכי מאוד. כתבה מורה, מצבור היה פה ביבנר, הוא היה נוסע מכאן לשם. היה לו מרכז בברוקלין. ושם היו מוסדות חינוך, אז היה גם בית ספר לבנות, בית ספר תיכון לבנות. כנראה שיש לו עדיין, שם בבולו פארק. אז כתבה לו מורה, שהמורה היא לא, היא כותבת, היא מתחילה, שאני כתבתי מתחילה, אני בכלל לא חסידת ברסלב, אבל אני מורה בתיכון. בתיכון שלך, ואני חייבת לומר שלא ראיתי בשום מקום בעולם כזאת צניעות וחסידשקייט וכאילו דרך ארץ של הבנות, כאילו קודם היא אמרת שהיא בכלל לא חסידת פרסלב, אבל שהיא ממש בהתפעלות עצומה מהמוסד חינוך הזה. אבל מה? אני נתתי לבנות של הכיתה שלי להביא משהו שיחסירו את זה עם חתימה של ההורים. הנה, תעודה או משהו, לא יודע מה זה היה, אבל חייבים להחסיר את זה, את המסמך שההורים חותמים על זה, שקיבלו על זה. ואז התברר לי שהבנות, שהיו כמה בנות, שחתמו על זה בשם ההורים בעצמם, ובכלל לא הלו את זה להורים. כך היא כותבת. ואחרי שאני כל כך בישוב בהתפעלות, כמה הרמה המוסרית והחסידית של הבנות, אז אני מתפלט איך זה. ושאלתי את הבנות, איך עשיתם ככה? שזה, אז אמרו שהרבינו אמר שבכתב מותר לשקר. פתחו את הספר המידות, וככה אמר רבינו. שלשקר זה רק בעופר, בכתב זה לא משנה, לכן עשינו את זה. אז היא שואלת את המוערש, האם זה באמת נכון? האם זה באמת נכון, שבכתב מותר לשקר? אז מה הוא ענה? הוא ענה, יש מישהו, רבנים היום, הרבה שואלים, זה, בכל ספר המידות, ברסלב זה אחד מהנקודות התורפה. כמו שבחב"ד אמרו, למה לא ישנים בסוכה, או לא, למה לא אוכלים סעודה שלישית ודברים כאלה. כן. אז אחד מהדברים ברסלב, שגם כן מי שרוצה לעקות את ברסלב, אז אומרים, הנה, רב נחמן אומר שמותר לשקר בכתב, אפשר לכתוב שקרים. אז לא, יש הרבה רבנים בברסלב, רבנים טובים, אז אומרים לפי הפירוש על הספר המידות של רב נחמן שרן, אז הוא כותב שעל פי ההלכה זה אסור. הוא לא מפרש, הוא חסיד ברסלב, רב סודק הוא לא חסיד. אבל זה, הוא מביא את המקור שלו, שתכף נראה מה המקור, והוא אומר שזה אסור. כן, מה? מה? כן? זה בדיוק מה שרציתי לומר. איך קוראים לזה בעולם? קוראים לזה פרדוקס של... אתה לא יכול לומר שהוא כתב את זה, שהוא מתכוון למה שהוא כתב במקרה הזה. לא, זה פרדוקס. מה שאמרת עכשיו, זה חשבתי לומר את זה בהמשך. כן, שולי.
Catch-22, it's one of Bernard Russell's paradoxes. It's a paradox in logic. שאומרים שכאילו שאני כותב שמותר לשקר בכתב. אני כותב שמותר לשקר בכתב. האם זה שקר או שזה אמת? זה משהו מאוד מאוד עמוק, כאילו בלוגיקה אין תשובה לזה בכלל. זה עוד משהו. בכל אופן, הרבנים תמיד מצטטים את רב נחמן מצ'ר, שכותב שלמייסה אסור, הוא מביא מהנובה ביהודה שזה אסור, מביא מהציצי אליעזר שזה אסור, וגם על היתר, מה? איזה מין חסיד זה? לא, הוא כותב שם, אחרי שהוא מצא את המקור, אז הוא כותב שרק כמו זה, כמו המקור מותר. רק כמו שזה, כן. הוא מנותן, בדיוק. בדיוק. הוא כותב שרבינו, רבי נחמן, הוא מתכוון רק למקור, אבל הוא לא כתב את המקור, הוא כתב סתם. לכן זה קצת חדש. לפי דעתו של רבי נחמן מצ'ר יש מקור, והוא התכוון רק דבר שהוא דומה למקור, דבר אחר שזה לא דומה למקור, שלפי דעתו שזה המקור, אז זה אסור. ואז הוא מביא עוד רבנים, כאילו כל מיני תשובות שזה אסור וכו' וכו'. בכל אופן, עכשיו אנחנו חוזרים לרשיק. הוא לא כותב ככה, למורה הזאת. איך הוא כותב למורה? נראה אם אתה יועץ חינוכי לעניין. איך הוא כותב? עוד פעם. שאמרו לתלמידות שחייבים שההורים יחתמו על המסמך. ובסוף התלמידות חתמו בעצמן, שהיא תפסה את זה, איך חזמנו שרבינו אומר שמותר לשקר בכתב. לא שקר. מה? לא שקר. אם אתם יפורים. מה? הבנות אלו יגדלו ויפור מנבעצמם. דבר ראשון הוא כותב שלא שיעץ, שהרי שיבחה את הבנות, כמה שהבנות צנועות וחזידות. אז הדבר הראשון אומר שלא ידעתי כמה שהבנות שלנו חכמות. גם חכמות, לא רק צנועות, זה גם חכמות, הוא לא שיהיה לי עצמי. אחר כך הוא ממשיך וכותב שצריך ככה להסביר, שאכן רבינו כך כותב. אתה לא מתנצל כמו רב נחמן מצ'ר. הוא אומר שאכן הבן כך כותב, אבל צריך להסביר לבנות שזה לא יפה. שבכל אופן זה לא יפה לשקר. זה שזה מותר, כך הוא כותב. אבל זה לא דרך ארץ, זה לא יפה לעשות ככה. זה מזכיר את הנושא של האפיקורס. זה תשובה יפה. למה לא חשבת? צריך להזכיר את הנושא של האפיקומן, שמצד אחד כתוב שצריך לגנוב, מצד שני מן החב"ד. בדיוק, כן, נכון. כן, זה משהו דומה. שצריך להסביר לבנות שזה ממש לא יפה לעשות לרמות את המורה. אף על פי שרבנו כותב שזה מותר, ששקר הוא לא בכתב, רק רק בפה. עכשיו ודאי שתאמר הרבה דברים מזה. אבל גם כן בדיבור אפשר לשקר. זה מותר. איך זה מותר? זה אפילו דרכי שלום. זה דרכי שלום. אפילו מצווה. בסדר, זה הקדמה. שוב, לא למדנו כאן את ה... זה חזר בבבא בתרא וגם במנחות, יש שינויים.
זה מאוד מאוד יפה, אני דבר על זה צבע, כל הזמן נגמר. ויש ריפר לשום מה שבכלל ניסו לשקר, רק בביידין, או דבר שמתאר, או דבר שגורם נזק לממונו, לחברו, אבל כאן משקר, אין ניסו. מה? ריפר לה, מפורסם, גם בעריכות גדולה, אומר שאין שום ניסו לשקר בכלל, רק דברים שגורמים נזק לחבר באיזשהו אופן. הפסוק הוא מדבר שקט תרחק, וזה פסוק חמור מאוד, פעם למדנו בעריכות, יש בחזר 13 פירושים על זה. כן, אבל אומר, לא בא האיסור הזה, לא ברמב״ם, לא בסמאק, לא בתור, לא בא בשום מקום. אז צריך לומר לרפא, שאף על פי כן זה לא יפה. שאף על פי כן זה לא יפה לשקט. כמה שיש, כמה שהם סייר קדים, לפי התשובה הזאת, איך שהוא כתב. בכל אופן, לי זה קצת קשה, שיכולה, אפשר לדייק אפילו מהפסוק, מעצמו, בגלל שהפסוק אומר מדבר שקט אחד, לא משקט אחד. מדבר זה דיבור, זה אפשר ככה לקרוא, שמדבר שקט זה דווקא בדיבור, לא ב... לא בכלל. אבל זה מלשון הפסוק לא מדייק. יש גם גרמטי גרמטי היום, נסיים גרמטי יפה, כמה שווה מדבר שקט אחד. מדבר שקט אחד שווה 1554, 1554. זה כפולה של 37. 37 זה מספר מאוד חשוב, וגם המספר השני זה מ"ב, שזה גם מספר מאוד חשוב. מ"ב פעמים ל"ז. מדבר שקר תרחק. או, נאמר אותו מספר בצורה אחרת, זה עד, עין דל, זה פעמיים ל"ז, כפול שם עקר. עין דלת פעמים עקר, או למד זין פעמים מבית. עכשיו, לא רק זה, הראשי תיבות מדבר שקט לך, כמה זה שווה? 740, שזה גם כן כפולה של למד זין, וגם של עין דלת, זה 10 פעמים עין דלת. אם הכל ביחד, אמרנו זה עקר פעמים עין דלת, ורק על ראשי תיבות זה 10 פעמים עין דלת, אז השאר זה י' א' פעמים עין דלת. אם נאמר שהכל זה מ' ב' פעמים למד זין, אז על ראשי תיבות זה 20 פעמים למד זין, והשאר זה 22 פעמים למד זין. עכשיו המספר 22 פעמים למד זין זה שם שקי במילוי. האמצעי תיבות, מדבר שקט תרחק, מה שבאמצע שווה שקי. הסופי תיבות, מדבר שקט תרחק, זה 500, שכידוע בקבלה 500 זה חלק המילוי של שקי. כלומר שהאמצעי תיבות פלוס הסופי תיבות זה בדיוק הסוד בקבלה של שם שקי במילוי. השורש שקי והמילוי שלו. בשם שקי במילוי זה 22 פעמים הבל או יחידה. אז אם כן, כל הביטוי הזה, זה קשור, חוץ מזה שדבר הזה רומז לדיבור, זה הכל על פי המספר 37, שזה הבל. הבל זה הבל הפה. שם יש גילוי היחידה גם כן. האמנתי כי אדבר. בכל אופן, יש כאן כמה רמזים בתוך הפסוק, שזה מתכוון לדיבור. להוציא הבל של שקל, לא לשקר בהבל, אבל בכתב אולי זה לא שייך. ואף על פי כן זה לא יפה. עכשיו זה הקדמה, עכשיו זה צריך ללמוד כאן את עיני יעקב בשני המקומות, משהו מזה, סוגיה מאוד מאוד מעניינת. מה שהוא חושב שזה המקור שלו. ואחר כך ללמוד את כאן השאלה לגבי להישבע בכתב, ש...
שזה פותח את כל כל הנושא של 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 הרהור ודיבור ומעשה בכתב, מה שלמד אותו. זה השנה היום. אבל אין הפשוט.